במהלך ההיריון אנחנו מבצעים הרבה בדיקות לאנשים בהיריון. הן כמובן תלויות בשבוע ההיריון ובאופן ההתפתחות של ההיריון. הדבר הראשון זה כמובן הבדיקה הכללית של המטופלת. מבחינת לחץ דם, מבחינת המשקל, מבחינת עלייה במשקל, מבחינת איזון דיאטטי, אלה דברים שאנחנו עושים לאורך כל ההיריון. בדיקות הדם שנעשות במהלך ההיריון הן בדיקות דם שבעצם מטרתן לראות שאין איזושהי מחלה זיהומית שיכולה להיות, שלא הייתה בעבר, שיכולה לסכן את העובר, וגם בדיקות שמצביעות על המצב של המטופלת מבחינת אנמיה, אם היא זקוקה לתוספים של ויטמינים, לתוספים של ברזל, חומצה פולית, אלה בדיקות שאנחנו עושים אותן לאורך כל ההיריון. אבל יש גם שלוש בדיקות מתקדמות במהלך ההיריון, והן השקיפות העורפית, ואחר כך יש את סקירת המערכות המוקדמת שאנחנו עושים בדרך כלל בסוף הטרימסטר הראשון, וגם את סקירת המערכות המאוחרת שאנחנו עושים בטרימסטר השני, בין שבוע 22 ל-25. המטרה של סקירות המערכות היא בעצם לבדוק את העובר ולראות גם את ההתפתחות שלו מבחינת הצמיחה שלו, גם לראות האם מצבו הכללי הוא טוב, האם כמות מי השפיר היא תקינה, וגם כמובן לאתר מומים שבמידת הצורך אנחנו יכולים כמובן לטפל או להמליץ המלצות.